אם יש מעשה מכוון, המעשה מצד עצמו, או ש... מה זה אומר מעשה מכוון מצד עצמו? לא הבנתי. האם השלמות של הבן אדם זה הכל תלוי בכוונות שלו, או שיש גם מעשים מכוונים? אתה מנסח את השאלה לא נכון. תסביר אותה עוד פעם. תסביר. אתה שאלת האם הכל תלוי במעשי, בכוונה של האדם. כן. אתה מדבר על מה שדיברנו פעם למטה? שאתה דיברת עם מישהו, אם אתה עושה, אם אתה מתכוון, העיקר הכוונה, העיקר המעשה. גם קשור. אוקיי, אז בוא תסביר את השאלה עוד פעם. גם קשור. תסביר, דבר. זאת השאלה. נגיד שבספר כוזרי יש סיפור. שאמר לו, כוונתך רצויה, אבל מעשיך אינם רצויים. אוקיי. זאת אומרת, שנגיד לפי הכוזרי היוצא משם, שכן יש מעשה רצוי, לא רק הכוונה. הבנתי, אני נגיד הייתי אומר למישהו, כוונתך רצויה, אבל לא מספיק. לדוגמה, לא הייתי אומר לו, מעשיך אינם רצויים. הייתי אומר לו, הבנתך נכונה, אבל לא מספיק נכונה. כאילו, אתה צריך לכוונן יותר את, את מה שאתה מבין. אבל הוא אמר לו, כוונתך רצויה, אבל מעשיך אינם רצויים. וכל בן אדם נגיד שרוצה לחזור בתשובה, במובן הדתי, אבל הוא לא יודע מה ההלכות. אז הוא לומד, והוא לא יודע מה הוא... נכון. והוא לא יודע מה זה. אז אומרים כאילו כוונתו רצויה, אבל מעשיו אינם רצויים. אבל אצלי, זה בדיוק, אצלי בתפיסה שלי זה בדיוק אותו דבר, אבל מעשיך זה לא, זה לא, תראה, אם יש לנו, יש לנו מחשבה, דיבור, מעשה, אוקיי? יש לנו מחשבה, דיבור, מעשה, נכון? אז בתפיסה הזאת, המעשה זה הכי ממשי. מחשבה זה פחות ממשי, ומעשה זה הכי ממשי. אז הוא אומר לו, כוונתך רצויה, אבל מעשיך אינם רצויים. זאת אומרת, הממשי אינו רצוי. כן. עכשיו, אצלי זה אחרת. אצלי, כוונתך רצויה, כן. אבל הבנתך, אבל הבנתך אינה רצויה, נגיד. זאת אומרת, אצלי אני מעלה את הרף עוד יותר למעלה למופשט. תאמרתם, אמרתי? אצלו זה הולך כוונתך רצויה, אבל מעשיך אינם רצויים. מה זאת אומרת מעשיך? מעשיך הכוונה הממשי. אבל אצלי הממשי הוא נמצא מעל הכוונה, לא מתחת לכוונה. זאת אומרת, מחשבה, דיבור, מעשה. אצלי, אני אומר לו, מחשבתך, מה הוא אמר לו? מחשבתך רצויה, אבל מעשיך שמתחת אינו רצוי. הוא כאילו מסתכל על המחשבה על הכי נמוך, והמעשה זה הכי גבוה. זאת אומרת, מחשבתך רצויה, אבל מעשיך אינם רצויים. עוד לא הגעת למכוון, לא הגעת למעשה הנכון. אצלי זה הפוך. אצלי, קודם כל אני יכול להגיד למישהו, מעשיך רצויים, אבל כוונתך אינה נכונה. למרות שאם אנחנו מדייקים יותר, אני אגיד למישהו, כוונתך נכונה, אבל, ואז אני ידחוף אותו עוד יותר למעלה, אבל ידיעתך אינה נכונה. אבל רצונך אינו נכון. זאת אומרת, אני אלך עוד יותר פנימה לתוך הרצון, ולא אברח למעשה. המעשה בעיניי, זה הכי פחות חשוב בקטלוג. אתה רוצה שנדבר על זה, ננתח את זה? כן. יש פה שני, יש פה בעיקרון שני שכלים. יש שכל הגיוני, ויש שכל לא הגיוני. אוקיי? אני עכשיו מנסה להסביר על התפיסה שלי. יש שכל הגיוני ויש שכל לא הגיוני. בשכל ההגיוני, הכי חשוב זה מה אתה יודע. תרכז. הכי חשוב זה מה אתה יודע, לא מה אתה רוצה. מה שאתה עושה זה ברור שזה לא חשוב. לא מה אתה עושה, לא מה אתה מדבר, לא מה אתה חושב. ולא מה אתה מרגיש, ולא מה אתה זוכר, ולא מה אתה רוצה, ולא מה אתה מבין, ולא מה זה, רק אחד חשוב, מה אתה יודע.
ידיעה זה כאילו הדבר הכי עמוק שקיים. עכשיו רבי נחמן לדוגמה בשפה שלו אמר, כל הצרות והייסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. וכשנשלם הדעת, נשלם כל החסרונות. ואפילו בנים, פרנסה ורמון, זה הכל בגלל חסרון הדעת, ואם יש לך דעת, אז דעת קנית מה חסרת, דעת חסרת מה קנית. אוקיי? עכשיו, בשכל הפשוט, הרגיל, כמה מחויבים יש? אחד, נכון? יש מחויב ואפשרי. כמה אפשרי יש? אין סוף. כמה מחויב יש? אחד. אז מה הכי חשוב? המחויב. אז להגיד שמעשיך יותר חשובים מכוונתך, זה בעצם לומר שהאפשרי יותר חשוב מהמהות. תראה, לא יכול... מה יש יותר? מעשיך או כוונתך? בהיגר, מה יש יותר? יש יותר מעשים או כוונת הלב? כוונת הלב יש אחד. מעשים יש המון. אז מה הצורה, מה האחד, מה הריבוי ומה הנפרדות? הנפרדות זה הצורות, המעשים, האחדות זה הכוונת הלב. אז המהות זה כוונת הלב, הצורה זה הפעולות. אז כוונת הלב חשובה ממה עשית. יותר חשוב אם נהנית מהמסעדה ולא מה אכלת. יותר חשוב אם אתה מרוצה ממה שיש לך ופחות חשוב מה שיש לך. אתה מסכים איתי? זה הגיוני. כן. וזה ראשי, וסמך בחלקו. כאילו, מה זה משנה מה יש לך? משנה כמה טוב רע. זאת אומרת שאנחנו, זאת אומרת שהמחויב נתפס כיותר חשוב מהאפשרי, ולכן, במחויב יש אחד, אם זה שניים זה לא מחויב, אוקיי? ולכן, ההיגיון אומר שהחשוב ביותר זה המחויב. ומה הכי עמוק? עכשיו, רצונות משתנים. תחושות משתנות. זיכרונות משתנים, פעולות משתנות, מחשבות משתנות, הכל משתנה. מה לא משתנה? אחד. נגיד, הבנה שכלית גם משתנה אפילו. יש דבר אחד שלא משתנה, ידיעה. ידיעת המוחלט. אם אתה יודע מה זה אחד, אם אתה יודע את אלוהים, יש לך, אם אתה לא יודע את אלוהים, אין לך. וזהו, דוגמה, אתה מבין? אני כאילו מנסה להסביר לך שמבחינתי, אני מנסה לסדר לך את זה בראש ברמה הציורית, שהמחשבה היא פנימית יותר, ביחס למעשה שהוא חיצוני יותר, ולכן המחשבה היא המהות, והמעשה זה הצורה, והמהות חשובה מהצורה וכו' וכו'. ולכן מבחינתי, הייתי אומר למישהו, תראה, כוונתך רצויה, אבל הבנתך אינה רצויה. זאת אומרת, אני מאוד שמח שאתה רוצה להבין, אבל עוד לא הבנת. אבל לא הייתי אומר לו, אני מאוד שמח שאתה רוצה זה, אבל עוד לא עשית. כאילו אצלי, העשייה היא בעצם במחשבה, זאת אומרת, בהבנה. כאילו הוא אומר, מה עשית בבוקר? הנחת תפילין או לא הנחת תפילין? אני אומר, מה הבנת בבוקר? הבנת שזה ככה או הבנת? אצלי ההצלחה, אמרתי לך, זה נמדד בכמה הבנת. איזה עומק הבנת? דוגמה, האם באמת ראית שזה דבר ריפוחו? אם לא, לא הצעת עדי חובה, במובן הזה, זאת אומרת, במובן אצלי כאילו כמו נגיד אומרים אם זה וזה וזה, לא הצעת עדי חובתו. אז מבחינתי, אם לא הבנת דבר מפוחו, בו זמנית לא הצעת עדי חובתך. דוגמה, כאילו אני כאילו מושך את זה פנימה, לא החוצה. כן. עכשיו, אבל כל מה שהסברתי לך, תסביר מה הבנת, זה הגיוני לך מה שאני אומר? כן, כן. זה הגיוני? כן. אוקיי, מה הבנת? הבנתי ש... ש... זאת אומרת, הכוונה ביחס למעשה, דבר ראשון, יש כמה דברים פה. הדבר ראשון, דבר אחד, הכוונה ביחס למעשה, הכוונה היא יותר פנימית. כי יש נגיד כוונה אחת, לעומת הרבה פעולות, פעולות נגיד אינסופיות, או על המשקל של אפשרי ומחויב נגיד, אז הכוונה יותר מחויבת מאשר המעשים. עכשיו... היא פחות משתנה. היא פחות משתנה. הדרך זה גם נגיד... היא גם השורש של המעשה. כי אם לא היה רצון, לא הייתי עושה. כן. זאת אומרת, קיומו של המעשה תלוי בקיומה של הכוונה. כי אם לא הייתי מכוון לעשות את רצונו של אלוהים, לא הייתי עושה את הפעולה בכלל. זאת אומרת, מה השורש?
הרצון. כמה מנות אכלת ממסעדה, או כמה היית מרוצה, יותר חשוב כמה שאתם מרוצים, מאשר כמה סוגים. נכון. מנות אכלת. איך אשתך נראית? זה פחות משנה. משנה, אתה אוהב את איך שהיא נראית. כן. זה היגיון פשוט. אוקיי. זה נקודה אחת שמעניתי נכון. נקודה שנייה, שאתה אומר שאצלך, אתה אומר אצלך ש... כאילו אתה, הכוונה זה כבר נחשב למעשה, אתה מלא טרף. אתה אומר, כוונתך רצויה, אבל ידיעתך או מחשבתך אינה רצויה. אחדותך אינה רצויה, הווייתך אינה רצויה. תראה, אצלי, מבחינתי גם מחשבה זה סוג של מעשה. גם לחשוב זה לעשות. כשאני אומר למישהו תדבר את האמת, הכוונה היא תחשוב את האמת. מבחינתי הדבר הכי ממשי בעולם זה מחשבה. כאילו, אם מרביצים לך, אם לא היית חושב על זה, לא היה כואב לך. זאת אומרת, יותר ממשי המחשבה מאשר כל דבר אחר. המחשבה זה הדבר הכי ממשי. אתה נוגע בזה, בכיסא, באמצעות המחשבה. אתה חושב. אתה לא, אם לא היית חושב על זה, לא היית נוגע. אתה אמת או לא אמת? כן. אם חותכים אותך, אתה לא חושב על זה בכלל, אז זה קורה לך? לא. ואם לא חותכים אותך, אבל אתה חושב על זה שחותכים אותך, קורה לך? כן. מי בסוף מחליט מה תרגיש? מה שאתה חושב. לא מה שקורה, לא מה שאתה עושה, אלא מה שאתה חושב. אוקיי, עכשיו, מבחינתי גם המחשבות משתנות. כי הן משתנות. 24 שעות מחשבות אחרות. אצלי זה נכנס לרף יותר עמוק. יש במושג שנקרא עולם המחשבה. אבל מעל עולם המחשבה יש עולם השתיקה. נגיד, עולם השתיקה זה מעל המחשבה. שתוק, כך עלה במחשבה. מעל המחשבה. אוקיי? יש מעל המחשבה. עכשיו, מה יש מעל המחשבה? את הדבר שממנו באות המחשבות. ההוויה שלך, משהו כזה. אתה מבין? זה כאילו, עד כמה אתה מחובר למחויב המציאות. זה בסוף מה שמשנה. כל השאר זה לא משנה. בסוף מה שמשנה זה רק דבר אחד. מה מחויב? מחויב המציאות. האחדות. היא המחויבת. כל השאר לא מחויב. השאלה מה מחבר אותך יותר? השאלה אם יש דבר מסוים שיביא אותך לשם. רגע, אתה עכשיו שאלת שאלה אחרת. כן. אז שאלת איך להגיע לשם. אבל עכשיו תתרכז טוב, אם אתה חכם אז תתרכז טוב. מה שהסברתי לך עד עכשיו, מה בעצם הבנו? שהמחויב יותר חשוב מהאפשרי. הגיוני, המהות חשובה מהצורה. אבל כל זה, זה רק ולכן, ממילא, כוונתך חשובה במעשיך. אבל כל זה נכון רק בשכל. כי בשכל הרגיל, המהות חשובה מהצורה, ומהות יש רק אחת, ומחויב יש רק אחד, וכל השאר זה רק אפשרי וכו' וכו'. אבל אם אתה תגיע לסוף, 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 בסוף, בסוף אתה תקבל דבר שנקרא אין שכל, שזה שכל יותר גדול, ובשכל היותר גדול, זה כבר לא מחויב שיש מחויב אחד. בשכל הגדול ביותר, שמה, כמו שהכי חשוב זה מה אתה מרגיש, ככה גם הכי חשוב זה מה אתה עושה. וזה לא משנה מה אתה מרגיש, משנה מה אתה עושה. אתה מבין? אבל זה לא הגיוני, כי מה זה משנה מה אני עושה? אבל אם אלוהים לא היה לו משנה מה הוא עושה, אז הוא לא היה עושה. הוא כבר אלוהים, למה הוא צריך לעשות? זאת אומרת שאלוהים חשוב לו מה הוא עושה. תראה, אלוהים זה שלמות, נכון? עכשיו, אם השלמות זה להיות מחובר לאלוהים, ואלוהים הוא השלמות, אז למה אלוהים מחלק את עצמו לאינסוף חלקים? אתה מבין? אתה מבין מה אני אומר? לא, אם אלוהים הוא השלמות, אלוהים נגיד הוא שלמות, אלוהים הוא השלמות, הוא השורש, הוא המחויב, הוא אינסוף, אוקיי, עכשיו. אם נאמר שהשלמות זה להיות בשלמות. שהשלמות
זה להיות מחובר למחויב המציאות. אם נאמר את זה, במילה לא ברור איך אלוהים ברא את העולם. כי כשהוא ברא את העולם, בעצם התרחק מעצמו. היה אחדות, עכשיו יש אין סוף. אז אם באמת תכלית את המציאות זה להתקרב לבורא, אז למה בורא הרחיק את הבריאה ממנו? זאת אומרת שאלוהים, אצלו יש קנה מידה אחר. תסתכל, אצלך כנברא, כביכול, כרגע, כל מה שחשוב לך זה לחזור לשורשך. לחזור להיות אלוהים, להרגיש למות, שיהיה לך טוב, רק טוב וכו' וכו', אוקיי? אבל אצל אלוהים זה אחרת. אלוהים אצלו יש יותר ממחויב המציאות אחד, זה כבר לא הגיוני בהיגיון. איך יכול להיות שניים שמחויבים? אצל אלוהים יש אין סוף מחויבים. אין סוף מחויבי המציאות, אין סוף אלוהים, אין סוף, זה נקרא ריבוי אלוהים. אין סוף אלוהים, אין סוף אחדויות, אין סוף אין סוף. שזה לא הגיוני. אבל מבחינתו של אלוהים, כל צורה היא השלמות בפני עצמה. זאת אומרת, אתה לא צריך רק המהות היא מחויבת, גם הצורה היא מחויבת. כל צורה? כל צורה. שזה לא הגיוני. שזה לא הגיוני, כי איך צורה יכולה להיות מחויבת? אבל באין שכל, צורה יכולה להיות מחויבת. וכשאתה מגיע לתפיסת מציאות כזו, אז לפעמים אתה מייחס חשיבות לצורה יותר מאשר למהות. וטוב שכך. זאת אומרת, מה הכוזרי אמר לו? כוונתך מצויה, אבל מעשיך אינם מצויים. מה הוא בעצם אמר לו? הצורה חשובה מהמהות. שזה לא הגיוני. מה יותר חשוב, אלוהים או אני? אלוהים, הוא המהות, הוא חשוב. אבל אני בא להגיד לך שבסוף, בסוף, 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 אתה מקבל שכל מסוים שאיתו אתה מבין שהצורה חשובה כמו המהות ולפעמים יותר מהמהות ולפעמים פחות מהמהות. כיום בתפיסה שלך השכלית ההגיונית יש ריבוי צורות, מהות אחת, מהות אין סוף אחד ואין סוף חלקים. כמה אין סוף יש? כמה מקיפים אין סוף יש? אחד, יש רק אחד אין סוף, וכל השאר זה חלקים שלו. בסוף, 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 אתה תגלה תפיסה חדשה. אתה תגלה שגם יש אין סוף אחד ואין סוף חלקים שלו, אבל גם כל חלק שלו הוא אין סוף. כמו כמו הוא בכלל. עכשיו, אז זה יכול להיות שהצורה היא כמו המהות. איך יכול להיות? או שזה צורה או שזה מהות. לא, הצורה במהות אחד. ואז, כשתהיה בפרספקטיבה הסופית, אז לפעמים אתה תגיד הכי חשוב זה המהות, לפעמים אתה תגיד הכי חשוב זה הצורה ולא המהות, ולפעמים אתה תגיד זה חשוב באותו מידה. הבנת? אני מסביר לך כבר את הסוף. מה הבנת? תסביר. לפי מה כאילו? רגע, מה הבנת? תסביר, מה הבנת? בשכל רגיל, אז יותר מחויב האחדות על פני הנפרדות, המהות, או המהות יותר מהצורה. כן. זאת אומרת, שנגיד לפי זה, הכוונה יותר רצויה מהמעשה. נכון. או ההבנה חשובה מזה, או... כן. ככל שזה יותר עמוק, זה יותר חשוב. כן. לדוגמה, לדוגמה. כן. במה תלוי, במה תלוי המעשה? בכוונה. אם לא הייתי מכוון, לא הייתי עושה. אבל במה תלוי הכוונה? במחשבה. אז המחשבה חשובה בכוונה. במה תלוי המחשבה? בהבנה. אז ההבנה חשובה במחשבה. שכאילו הוא מקים. אוקיי. עכשיו, ואין שכל, נגיד אצל אלוקים, ואין שכל, אתה אומר... אצלך קוראים לזה אין שכל. כן. אצלי קוראים לזה שכל אחר. כן, שכל אחר. אז שמה, יכול להיות, יש שמה, שמה כבר הצורות לא סותרות את ה... הצורות הן גם סוג של מהויות. יש ריבוי מהויות, או... שזה לא הגיוני, שזה לא הגיוני, איך יכול להיות שצורה זה מהות? אתה יודע מה זה אומר בתפיסה? אתה רואה, זה צורה, כיסא זה צורה, אוקיי? קיר זה צורה. מה המהות שלהם? אחדות כלשהי. אתה יודע מה זה אומר שצורה זה מהות? זה אומר שהכיסא הזה מהווה את הקיר. הכיסא הזה יש בחוץ שמש.
הכיסא הזה הוא ההוויה של השמש. שזה איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת? אבל אם אני עכשיו אשרוף את הכיסא, השמש תמשיך להיות קיימת, נכון? אז איך אתה יכול להגיד שהכיסא מהווה את השמש? אם הכיסא הזה הוא זה שגורם לשמש לפעול, אז, אם, אז איך יכול להיות שהשמש פעלה לפני 1,000 שנה? אבל לפני 1,000 שנה לא היה הכיסא. אם אני עכשיו אשבור את הכיסא, אשרוף אותו, אז השמש תמשיך לפעול. אז איך יכול להיות שהכיסא הזה, שהוא פה, הוא מהווה את המקום והזמן שבהם נמצאת השמש? לא רק שהוא מפעיל את השמש, אתה רואה שם שמש? השמש שם, אתה יודע במה היא עשויה? בכיסא הזה. איך יכול להיות? אבל אם אתה אומר, הכיסא הזה, השמש שם, אז הם לא מחוברים. אז איך אתה אומר שהשמש מתהווה מהכיסא? אף על פי כן. אתה. בשכל זה לא הגיוני, כי אמרת, זה צורה, וזה צורה אחרת. אבל בעין שכל, כן, הכיסא הזה, הוא מהווה את השמש. אבל לא רק הכיסא, גם הנייר מהווה את השמש. ויותר גרוע מזה, גם השמש מהווה את הנייר. וגם הכיסא. ואני לא אומר המהות של הכיסא מהווה את השמש. לא, לא, תבין, זה לא המהות של הנייר ושל הכיסא מהווה את השמש. לא, לא. הכיסא מהווה את השמש. אתה מבין? אתה הבנת? לא, אם הבנת מה אמרתי. לא אם הבנת, הבנת. אם הבנת מה אמרתי בכלל. כן. מה הבנת? כי כל צורה היא גם בורת. היא גם מהווה את הכל. כן, עכשיו זה לא הגיוני בכלל. עכשיו אני בא להגיד, הכיסא זה צורה. הוא מהווה את השמש. מה זה אומר מהווה? הוא ממלא את המקום והזמן של השמש. הכיסא הזה ממלא את המקום והזמן של כל הבריאה כולה. כל הבריאה כולה נשארת על הכיסא. אבל לא רק על הכיסא, גם על הנייר, גם על זה, על כל דבר. גם הידית של הכיסא. גם הכיסא מהווה את השמש, וגם הנקודה, וגם הברזל של הכיסא. עכשיו, אתה אומר, איך יכול להיות? מה, כמה דברים מהווים את אותו דבר? עכשיו, כשאני אומר הכיסא מהווה את השמש, אני לא מתכוון לומר המהות של הכיסא מהווה את השמש. אני מתכוון לומר, הצורה של הכיסא מהווה את השמש, שזה לא הגיוני, כי אם זה צורה, איך זה מהווה? הוא עצמו, אבל אף על פי כן. בעין שכל זה אחרת. וממילא, שמה, המעשה לפעמים חשוב יותר מהכוונה. יש שאלה על זה? כן, בוא אני אוסיף עוד דבר. אם אני לדוגמה, הייתי חושב שהכי חשוב זה הכוונה, אז לא הייתי מדבר איתך. למה? תחשוב בהיגיון, מה הגיון בזה? אם אני הייתי חושב שהכי חשוב זה הכוונה, לא הייתי מדבר איתך, למה? אולי היית אומר, בואו נכוון שאנחנו מדברים בה. תחשוב שאתה מדבר איתי, אני חושב שאני מדבר איתך. אולי, אני נותן משהו השערה. אולי אתה מתכוון לומר שאם נאמר שהכל זה כוונות, אז... אם אני הייתי חושב שהכי חשוב זה כוונת הלב, לא הייתי מדבר איתך, למה? אולי כי אתה אומר, כי לא היית אומר, אני, תחשוב שאני מדבר איתך. לא, אני מצידי לא הייתי מדבר איתך. למה? כי אם הכי חשוב זה כוונת הלב, אז הכי חשוב לי מה אני מרגיש. אז אם הכי חשוב לי מה אני מרגיש, אז למה לי לשנות את המציאות? אני יכול להרגיש טוב גם בלי לדבר איתך. בעד רבה, כשאני מדבר איתך, אני גורם לעצמי גם להרגיש רע. כי אני מצמצם את עצמי בשבילך. אתה מבין? אני מנסה להסביר לך את השכל של למה אלוהים ברא את העולם. אם הכי חשוב היה רק האחדות, לא הייתה נפרדות. זה בעצם מה שניסיתי לומר לך. מה הבנת? בחלק הזה? כן. כאילו בשאלה, אם הכוונה חשובה לעומת הדיבור, השיח, בעצם
גלומה גם יחס של למה הבורא להגיד להגיד הכוונה יותר חשובה זה בעצם להגיד שמחויב הוא, אם הייתי אומר שרק המחויב מחויב אז במילה אין קיום לאפשרי אבל הנה יש אפשרי, יש כיסא אז אם יש כיסא זה אומר שיש עוד דברים שקיומם אפשרי עכשיו ברגע שאני רואה כיסא זה בעצם אומר שלא רק המחויב מחויב. המחויב הוא לא בלעדי, כי אם היה רק מחויב אחד, אז איך יכול להיות, מה זה מחויב? אז איך יכול להיות שיש עוד כיסא? המחויב לא מחויב אשליה. להיות בכל מקום בכל זמן, מה? אשליה? אמרת? כן. אז מה, על איך יש אשליה? נגיד שזה אשליה, אבל איך יש אשליה? איך יכול להיות אשליה? נגיד שזה אשליה, נגיד. אבל איך יכול להיות אשליה? אם יש רק מחויב אחד, איך יש אשליה? המחויב הוא אשליה? לא, הוא מחויב, הוא לא אשליה. אז איך יש כיסא? גם אם זה אשליה, יש פרק בספר להיות אלוהים שנקרא המציאות אשליה, זה עצמו אשליה. זאת אומרת שגם אם אתה חושב שהמציאות אשליה, זה עדיין לא פתח שום דבר, כי עדיין איך יש אשליה. אתה מבין אותי? כן, כן, אשליה. לכן, איך אתה יוצא מהסבך הזה? אני? איך יוצאים, אני אומר, כאילו. אם אתה מספיק אמיתי עם עצמך, אם אתה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה מגיע לתפיסת מציאות, שבה אין הבדל בין מהות לצורה. שבה אני יכול להגיד שזה מחויב, למרות שזה לא הגיוני להגיד שכיסא מחויב. תראה, אם אני יכול לשבור את הכיסא, זה אומר שהצורה לא מחויבת. אז מה בין זה? אף על פי כן אני אומר שזה מחויב. מה בין זה לעבודת אלילים? עבודת אלילים אומרת שלא כל הצורות מחויבות. נכון או לא נכון? עבודת אלילים אומרת שלא כל הצורות. כן, אבל לא כל הצורות מחויבות. חלק לחלק מהצורות הם אומרים שיש חלק מהתכונות האלוהיות. אבל הם לא אומרים שלכל צורה יש את סך כל התכונות האלוהיות. אתה מבין את הבדל? נגיד שאומרים, הפסל הזה מוריד גשם. אבל הם לא אומרים, הפסל הזה אחראי על כל העולם כולו בכל הזה. אתה מבין? אני אומר שכל חלק הוא מחיה, מהווה כל מה שנכון לגבי המהות, נכון לגבי כל צורה. ואף על פי כן, זה צורה ולא מהות. אף על פי כן מה? זה צורה ולא מהות. כאילו שלא תחשוב שאני מנסה לומר שהכל אחד. אני לא מנסה לומר הכל מהות. לא, לא. זה צורה, וכצורה יש לה את סך כל מה שנכון לגבי המהות, וזה לא הגיוני, ואף על פי שאני אומר את זה. אבל בראייה הזאת זה כבר לא משנה איזה צורה, נכון? זה לא משנה איזה צורה. אני משנה איזה צורה. עכשיו אתה יכול להתחיל לשחק ולהגיד לא, יש צורה שהיא קרובה יותר למהות ויש צורה שהיא פחות קרובה למהות. אפשר עכשיו להתחיל לשחק משחקים. עכשיו אתה כבר לשחק מה שאתה רוצה. לא הבנתי, אם אתה אומר הכל מהויות, אז מה הבנתי? לא, מבחינה תפיסתית, בסוף אין הבדל בין מהות לצורה. אין הבדל בין יש להם, אוקיי? יש זה צורה, אין זה מהות, אין הבדל בין יש להם, אין הבדל בין מהות לצורה. יש לך פרקים בספר שנקראים אחדות המהות והצורה. יפה. בסוף אין הבדל בין מהות לצורה. ועכשיו אתה יכול לשחק. עכשיו אתה יכול להגיד, אבל מצד שני, זה מהות וזה צורה. זאת אומרת, גם אין הבדל בין מהות לצורה, וגם זה מהות וזה צורה. דענו, יש הבדל ביניהם, אבל אין הבדל ביניהם. כי אני לא אומר רק אין הבדל בין מהות לצורה. אבל תראה, אין שום הבדל בין מהות לצורה. וכל צורה היא נכון לגבי הכל מה שנכון לגבי המהות, ואף על פי כן היא לא המהות. שזה לא הגיוני, כאילו, תחליט, או שזה המהות, או שצורה שווה מהות, או שצורה לא שווה מהות. אני אומר לך לא, צורה שווה מהות, ואף על פי כן לא שווה מהות. הבנת? עכשיו, מה שבעצם, בדו-שיח הזה, מה שבעצם ניסיתי להסביר לך, זה שהוויכוח שאומר, העיקר זה כוונת הלב, או כוונתך רצויה מעשיך אינם רצויים, או כל ה... כל הדו-שיח הזה הוא בעצם ביטוי של ויכוח יותר גדול. זאת אומרת, שאמר לו, כוונתך רצויה, אבל מעשיך אינם רצויים, זה בעצם
מבטא את הפנימי יותר של מה יותר חשוב, המהות או הצורה, החיצוני או הפנימי. זאת אומרת, זה לא סתם ויכוח שאתה מתווכח עם, נגיד ששני אנשים מתווכחים, רגע, מה יותר חשוב? איך עשיתי או מה חשבתי שעשיתי? נגיד שהם מתווכחים, לכאורה, זה ויכוח, מה זה משנה מה אתם מתווכחים? אבל יש בזה ויכוח גדול, זה כאילו לשאול אותו, מי אלוהים? כשמישהו אומר, לא משנה מה התכוונת, משנה מה עשית, הוא בעצם עובד על אלילים. למה? כי הוא אומר, הצורה חשובה מהמהות. בעצם זה כמו להגיד דוגמה. נגיד שמישהו מרביץ לך, ואז אומרים, זה לא הוא מרביץ לך, זה אלוהים מרביץ לך, הוא רק המקל, נכון? יפה. אבל מישהו שאומר, לא משנה מה התכוונת, משנה מה עשית, הוא בעצם יגיד, לא משנה מי שלח אותו, משנה מי הרביץ לי. אתה מבין? זה אותו חשיבה, זה לא חשיבה שונה. וכשאתה אומר לו, לא משנה מה עשית, משנה מה התכוונת, זה בעצם להגיד לו, לא משנה מי הרביץ לך, זה משנה מי שלח אותו. זה אותו ויכוח. שבן אדם אומר, כוחי ועוצם ידי, מה זה כוחי ועוצם ידי? הצורה עשתה, הצורה היא אלוהים. ואתה אומר לו, לא, לא כוחי ועוצם ידי, השורש הוא הבעל הבית. אתה מבין? מה, אתה תסביר? שהוויכוח, הדיון בין כוונתך לעומת מעשיך, כאילו מה שמלובש פה, זה ויכוח האם הצורה יכולה להיות מחויבת או לא. זה ויכוח על הנושא של... כן, נכון, נכון, נכון. עכשיו, בעצם, אני עכשיו לימדתי אותך פה עוד טריק. מה לימדתי אותך? להסביר לך מה לימדתי אותך. אם יש מישהו, תתרכז טוב טוב, כי אתה אוהב את הדברים האלה, גם אני אוהב אותם, אתה תתרכז. אם יש מישהו שחושב שהעיקר זה מה עשית ולא מה התכוונת, יש מישהו, איך קוראים לו? מישהו, לא משנה. ואתה רוצה לגרום לו לחשוב שלא משנה מה עשית, משנה מה התכוונת. ואתה יודע שאם תגיד לו את זה בצורה ישירה, הוא יגיד לך שאתה כופר, שאתה... משהו, אוקיי? אז איך אתה גורם לו לחשוב שהעיקר זה מה התכוונת ולא מה עשית, בלי להגיד לו את זה בצורה ישירה? על ידי שאתה לוקח תהליך מקביל, כמו משל ונמשל, אתה אומר לו, תקשיב, בוא נתחזק באמונה. זה לא משנה מה קרה לך, זה משנה שהכל לטובה. זה כל פעם שאתה אומר לו, כל פעם שאתה רואה מישהו, תזכור שזה רק לבוש של הבורא. כל פעם שמישהו מדבר איתך, תתחבר לשורש. ואתה אומר לו, וזה לא משנה מה קרה, זה משנה איך הרגשת מה שקרה. זאת אומרת, בן אדם צריך, מה צריך? צריך לדעת שהכל מבורא עולם לתורה, נגיד. אוקיי? לדעת את זה. ומי שיודע את זה, זה כבר לא משנה מה יש לו, מה אין לו. כשאתה דוחף לו את זה לראש הרבה, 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 אז הוא בעצם מבין שהמהות חשובה מהצורה. אז כשהוא מבין שהמהות חשובה מהצורה, אז מחויב המציאות שכבן אדם הגיוני, הוא יחשוב שפחות חשוב מה עשית ויותר חשוב מה התכוונת. והוא לא יכול להתחמק מזה. מה ש... יש תהליכים מקבילים בלבושים שונים. נכון. שכלים שונים שמתבטאים בתהליכים שונים. בתהליכים, שכלים שונים. או אותו שכל או מה? אותו שכל בתהליכים שונים. אז עכשיו, אם הוא לא מקבל את זה בצורה, נגיד, בצורה מסוימת. בלבוש מסוים. בלבוש מסוים. אז אפשר להלביש לו בלבוש יותר רך מבחינתו. נכון. יותר קביל עליו מבחינתו. בדרך כלל להשמיש לו את זה, אחרי שהוא שרש אצלו, אז כבר ייראה לו אולי כמובן מאליו.
נכון. לא, זה מחויב במציאות שהוא יחשוב את השני. זה מחויב במציאות כבר. כי בהיגיון אין אפשרות להיות, תראה, בשכל, אין אפשרות שתהיה דבר, אין אפשרות לדבר ויפוחו בשכל. ולהגיד שכל מישהו שעושה לי דבר רע, אני צריך לזכור שזה מאלוהים, וכל מי שעושה לי דבר טוב, אני צריך לזכור שזה מאלוהים, ולהתאמץ לעשות את זה, זה בעצם אומר להתאמץ לחשוב על המהות ולא על הצורה. ואז מחויב המציאות שכשאתה עושה פעולה, שאתה תחשוב על המהות ולא על הצורה. תראה, לכאורה, יכול הבן אדם להגיד, לא, אבל המהות זה ביצוע הפעולה. נגיד, נכון? אתה הבנת מה שאלתי עכשיו? כן. מה הבנת? אבל אני יודע מה הם אומרים. רגע, אוקיי. אולי זה מקביל גם, אני לא יודע. כי הם אומרים שנגיד גם בספר שקודם ציטטתי, הוא אומר, יכול להיות שזה לא הגיוני, אבל זה רצון הבורא. יפה. אז המהות זה רצון הבורא. רצון הבורא, אנחנו לא, לא, לא כל דבר אנחנו מבינים בשכל שלנו. מה הם בעצם אומרים? המהות זה ביצוע הפעולה. ביצוע הפעולה הוא המהות. הם בעצם אומרים נכון, אבל המהות, הדבר החשוב ביותר זה שהפעולה תבוצע. כן. לא משנה איך. רצון הבורא. לא משנה איך, הכי חשוב שהפעולה תבוצע. נכון, אבל ברגע שהבן אדם הולך לבצע את הפעולה, הוא שואל את עצמו, למה אני מבצע את הפעולה? כי אני רוצה לעשות את רצון הבורא כדי להידבק בו, נגיד. כן. אז המהות זה להידבק בו. זאת אומרת, הבן אדם שואל את עצמו, נגיד לדוגמה, ניתן לך דוגמה, ניתן לך דוגמה. נגיד, אתה אומר לבן אדם, כל מה שאתה עושה אתה צריך לעשות לשם ייחוד, לחשוב למה אתה עושה, להידבק בבורא, להידבק בבורא. נגיד, לא, בוא נגיד על הקטע של לא משנה מה קורה לך, העיקר שאתה זוכר שהכל מהבורא. מה המשמעות של זה? לא משנה מה אתה עושה, העיקר שתזכור שאתה עושה את זה לשם שמיים. אבל אז בעצם המהות, תראה, אפילו בתורה עצמה, שכתוב לעשות מצוות, כתוב למה? כתוב, תעשה ככה וככה, כדי שתזכור את ציון צאתך מארץ מצרים. כדי שתזכור משהו. כתוב את זה, גם בתורה אפילו כתוב. אבל לא, השאלה איך להתייחס לזה, בתור מעקב או בתור לא מעקב. לא, תראה, למה הם לא יכולים להתייחס לזה בתור מעקב? כי אם יתייחסו לזה בתור מעקב, הם יקיימו יותר שום מצווה. כי אם יבוא הרב ויגיד, עד שאתה לא זוכר, עד שאתה לא מאמין באלוהים, אל תעשה את המצוות, אז הוא לא עשה יותר שום מצווה, כי הוא לא מאמין. מאמין? לכן אמרו לו, טוב, טוב, לא משנה, לא משנה, תעשה גם בלי. אבל אף על פי כן, מה העיקר? זה מחלוקת, כי יש למשל דוגמה, נעת פיינגית. אז יש כאלה שאומרים, לא משנה מה חושב, לא משנה זה, תלביש עליו. יש כאלה שאומרים, לא, תגיד לו שזה יחוד השם, וזה אחר כך. אני לא מתווכח, אני יודע שיש לזה מחלוקת. יש מחלוקת בעולם שלנו, מה יותר חשוב? מה יש לך, או מה אתה מרגיש לגבי מה שיש לך? אפילו אתה עצמך, יש ימים שאתה אומר, אתה עצמך, יש לפעמים באותו יום שאתה אומר, מה זה משנה מה קורה לי, משנה מה הבנתי, ויש ימים שאתה אומר, מה אכפת לי מה הבנתי, אני רוצה שיהיה לי. לפעמים אתה עצמך, לפעמים אתה רודף אחרי הצורות, ולפעמים אתה רודף אחרי המהות, אתה עצמך. כאילו המחלוקת קיימת בתוכך, זה לא שמה. כן. אתה עצמך בכל יום ויום, בכל רגע ורגע, אפילו עכשיו, מצד מסוים חשוב לך מאוד להבין את המהות, ומצד מסוים אתה אומר, תראה, אבל גם מאוד חשוב לי צורות מסוימות. כן. יכול להיות נכון. זאת אומרת, כרגע, אפילו ברגע הזה, אתה גם מחובר למהות, אתה גם אומר, אני מוכן לוותר על הרבה דברים כדי להבין מה המהות, ומצד שני, אתה גם אומר, תראה, אני לא מוכן לוותר על הכל בשביל להבין את המהות. נכון או לא נכון? אמת או לא אמת?
כרגע, ברגע הזה, אתה מוכן לוותר על כל הבריאות שלך, הפרנסה, הכבוד, רכבי, בשביל להבין את המציאות, על משמעות החיים, לוותר על הכל, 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 בשביל לדעת מה האמת. וגם אם זה יגרום לך לסבול ולהיות מדוכא ולא, בשביל לדעת מה המהות, אני מוכן לוותר על הכל, אתה מוכן? אתה חושב? אתה מתלבט? אז אתה לא, אז אתה לא מוכן. לא משנה, אם לא אמרת כן, אז אתה לא מוכן. אם הבנת את השאלה שלי, אז אתה לא מוכן. כי אם היית מוכן, אז לא הבנת מה שאלתי, ברור, מה? מה, וכי יש אפשרות שאני לא אוותר על זה? אפילו לא, אם אתה מבין מה אני שואל, זה אומר שאתה יכול לחשוב שאתה לא מוכן לוותר. אז אם אתה יכול לחשוב שאתה לא מוכן לוותר, זה אומר שלא ויתרת ב-100%. אוקיי, יפה. עכשיו, מצד שני, בפועל, יש הרבה דברים שאתה מוכן לוותר, כמו לדוגמה נגיד שאתה משלם. נגיד לדוגמה, או שאתה מוכן לקחת סיכונים מסוימים, אוקיי? אז אתה מוותר על צורות למען המהות, נכון? נכון. יפה, זאת אומרת שאתה עצמך עוד לא החלטת אם יותר חשוב כוונת הלב או יותר חשוב הפעולה. וכשאתה רואה אותם מתווכחים, מה חשוב, ככה או ככה, ככה או ככה, מי אתה בעצם רואה? בתוכך את הוויכוח, כי גם אצלך עצמך יש דברים שאתה מתייחס אליהם כאילו לא לא, זה מחויב. לא משנה מה חשבתי, זה מחויב. טוב, נגיד, אתה אומר, אבל מה זה משנה מה הוא עושה? משנה מה הוא חושב. אבל זה בעצם המקום אצלך שאומר מה זה משנה מה יש לי, משנה מה אני חווה. תסביר את זה בבקשה. שיש, הרעיון פה שהוויכוח בין השניים בנושא של המהות והצורה זה בעצם גם, זה נמצא אצלי גם כן. גם אצלי זה נמצא. אולי יכול להיות בלבוש אחר נגיד, אבל זה נמצא אצלי גם כן. בווריאציה אחרת, זה קיים אצלי. לא, אני גם הראתי לך איפה אבל. כן. איפה לדוגמה? איפה אצלך עצמך יש התלבטות בין מהות לצורה? איפה? דוגמה, המחשבה אצלי, מחשבה שקיימת אצלי נגיד, שאני, שמה שקיים מבחינתי זה רק המהות נגיד, כן, אבל אני לא, זאת אומרת, אני לא חושב תמיד, או אני לא חושב ש, יש מחשבה אצלי שיש חשיבות למהות, אבל לא באופן נגיד. אבל לא אינסופית. לא באופן מלא. מידה כיס הפוך גם. יש לי מחשבה שיש ערך לצורות. אבל גם כן עם ההגבלה מסוימת. אבל גם אצלי יש את זה. מה בעיניך הדבר הכי מהותי בחיים? באופן הצהרתי. אם עכשיו ברחוב מישהו שואל אותך מה הכי חשוב לך בחיים? מה אתה אומר לו? תן לי 3. טוב שאני לא חייב אחד, תן לי 2. מה הכי חשוב לך בחיים? מה חשוב לי בחיים? ידיעת הבורא. יפה, דוגמה. אוקיי, ונגיד להרגיש טוב. כן. האם אתה מוסר את נפשך להרגיש טוב? האם אתה מוסר את נפשך לידיעת הבורא? לא. לא. עכשיו, זה לא שלא, זה אתה לא חושב שאתה מוסר, יכול להיות שכן, אבל יכול להיות שאתה גם לא צריך לדעת את הבורא, אבל מבחינתך אתה לא הולך עד הסוף אחרי המהות שלך. אתה אומר, המהות שלי זה לדעת את הבורא, אבל אתה לא באמת אומר, ביחד ידיעת הבורא ממלאת אותי, לא אכפת לי משום דבר נוסף. אני לצורך העניין הגעתי למה שהגעתי על ידי זה שהייתי מוכן לוותר על הכל בשביל לדעת את האמת. בשביל לדעת את האמת. לא, זאת ההגדרה. אמרת, אני פעם אחת חייב לבדוק, כאילו, להסתכל מבחוץ. לקחת את השכל ופעם אחת לשאול באמת, מה האמת? וכששאלתי את זה, סיכנתי את הכל, את הקיום שלי, את הכל סיכנתי. ואז ידעתי את האמת.
האמת היא מאוד רחוקה. היא רחוקה, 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 רחוקה. היא כל כך רחוקה שהיא לא נמצאת בשום מקום ובשום זמן. היא מחוץ למקום ולזמן. היא כל כך רחוקה שאפילו מחוץ למקום ולזמן היא לא נמצאת. היא עוד יותר רחוקה. אתה צריך לצאת מהמקום והזמן ועדיין להמשיך לחפש אותה, ואז תמצא אותה אחרי. אחרי שתצא, כאילו תצא מהמקום והזמן, תגיע לשום מקום, ואחרי שתגיע לשום מקום, עכשיו שתצליח לצאת ממנו, אז תמצא אותה. הבנת? בדימוי, בדימוי. כן. יפה. עכשיו, אם אתה אומר לא, אבל אני חשוב לי מקום וזמן וצורה, אוקיי. אתה מכיר את הסיפור של רבי נחמן על המלך הענב, והיה מלך שהסתתר מאחורי הפרגוד. כן. אותו דבר, כאילו הוא הכי רחוק, שאף אחד לא יראה אותו בכלל. או האישה הזקנה. אתה מבין את זה? מה אתה אומר על העניין? מה אתה אומר? אני בעצם מנסה להראות לך, להעביר לך מסר, שכל הוויכוחים שאתה שומע סביבך, אפילו נגיד שבן אדם מתווכח עם אשתו, נגיד שהיא אומרת לו, אני רוצה לקנות שולחן חדש. הוא אומר לה, ובשביל מה לקנות שולחן חדש? אבל השולחן הזה טוב. היא אומרת לו, לא. אבל אני רוצה שיהיה בצבע חום. הוא אומר לה, אבל מה זה משנה שזה בצבע לבן? נגיד, על מה הם מתווכחים? על המהות והצורה. היא אומרת, חשוב לי הצורה, והוא אומר, חשוב לי המהות. הם מתווכחים. אפילו שהם מתווכחים על אם נגיד, נגיד להוסיף מלח או לא להוסיף מלח. הוא אומר לה, אני רוצה להוסיף עוד מלח. והיא אומרת, אבל מה זה משנה אם יש מלח או אין מלח? העיקר אתה יכול לסבע? זה גם כן מהות וצורה. מה חשוב יותר, המהות או הצורה? זאת אומרת, הוויכוח הזה קיים בכל העולם, בכל הנושאים. נגיד, אלם שמחפש את האמת, כן? רגע, אתה מבין את זה? כן, כן, כן. זאת אומרת, כשאתה שומע את, נגיד, את אשתך אומרת לך, תקנה לי משהו נגיד, אתה אומר, אבל מה היא צריכה את זה? מה זה משנה לה? העיקר זה המהות. מה זה משנה לה באיזה מיטה ישנה? ישנה? מה אכפת לה איך, איזה צבע הכרית? תשנה? מה אכפת לה איזה צבע? אז כבר הלכת לישון, מה אכפת לך איזה צבע הכרית שאתה לדומה? לא, אני חשוב לי. למרות שיש בזה שכל, כי הצבע של הכרית מרגיע אותה, ואז היא ישנה יותר טוב. אבל אני אומר שאתה שומע ויכוחים, אתה צריך לדעת שזה לא סתם ויכוח. הם לא סתם מתווכחים על הצורה. יש פה ויכוח פנימי יותר. האם באמת יש מהות אחת והיא הכי חשובה, או שלא, גם הצורות חשובות כמו המהות, אפילו לפעמים יותר מהמהות. מה אתה אומר? נגיד, תגיד, נגיד דוגמה מסוימת, זה גם יכול להיות שייך. נגיד שאדם מחפש את האמת, נגיד. אוקיי. ויש לו, נגיד, רגשות מסוימים. תמונת תחושות. אוקיי. עכשיו, גם פה זה צורה של מהות, מהות. עצם החיפוש, זה נגיד, זה הצורה. אבל מה אני חווה, מה אני מרגיש? זה גם של, של צורה ביחס, ביחס למהות, לא? כן. באמת, מה זה משנה אם אתה מרגיש כאילו? כלומר, מה זה משנה אם אתה מרגיש? אם אתה נעול על, על העניין שלך? לא הבנתי לך. אני אומר, נגיד עליו שאני מחפש את האמת. אוקיי. זה המטרה שלו. המטרה המוצהרת. כן. עכשיו, ויש לו כל מיני תחושות בתהליך. אוקיי. מהלך החיפוש. שהתייחסות יתרה או לתחושות. או שימת הלב לתחושות. זה לא צורה, זה לא, זה התייחסות לצורות. זה התייחסות לצורות ולא למהות. זה נקרא אינטרסים. כן, אינטרסים. יש לך אינטרסים. זה נקרא שוחד. השוחד יעבר עיני חכמים. אתה לא מצליח למצוא את האמת, כי אתה משוחד לפי האינטרסים. איך זה מרגיש לי?
קח לדוגמה את עצמך. כן, זה משתכל. אני יודע, ברור שהתכוונה לעצמך, אבל אני אומר, בוא נגיד לפתח את זה, נגיד שאתה מחפש, אתה פתאום אומר, רגע, אבל אם אני מרגיש רע, אבל אני לא יודע מה זה, אבל אין לי משמעות, אין לי פה, אני שם. רגע, אבל אמרת שאתה רוצה את האמת, או שאתה רוצה אשליה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? עכשיו, אני לא אומר שהאמת רעה. אני לא אומר שהאמת רעה. ואני לא אומר שלמצוא את האמת זה רע. ואני לא אומר שאני גם לא אומר שהאמת טובה. ואני גם לא אומר שאם תמצא את האמת יהיה לך טוב. אבל אני אומר שכדי למצוא את האמת, אתה חייב להיות מוכן להרגיש רע. כי אם אתה לא מוכן להרגיש רע, אז יש משהו שהוא יותר חשוב לך מאשר לדעת את האמת. אבל יש מצב גם שאני למצוא את האמת. יכול להיות, אז מה? יכול להיות, אז מה? הכמה זה חשוב לך? יש משהו שהוא כל כך חשוב, שאתה אומר אני אעשה אותו בשביל האפשרות שאני אמצא אותו. תראה, נגיד שבן אדם רעב, אז הוא הולך לחפש אוכל. ואז הוא אומר לעצמו, ואם אני לא אמצא אוכל, אז מה, אז הוא מפסיק לחפש? הוא אומר, תראה, אם אני לא אמצא אוכל, אז בכל מקרה אני אמות. זה נמשיך לחפש, או שאני אמצא או שאני אמות. אבל אין טעם לשבת ולהגיד, טוב, ואם אני לא אצליח? כן. תבין? נגיד לדוגמה, נגיד שאתה בכלא, וכל יום מרביצים לך, ורוצים להרוג אותך. אתה אומר, אני אנסה לברוח. רגע, ואם אני לא אצליח? מה זה משנה? אבל בכל מקרה הם הורגים אותי מחר. אז זה לא משנה אם אני אצליח. אני אומר, אם הצלחתי, הצלחתי. אם לא הצלחתי, לא הצלחתי. תראה, עבורך, עבורך, למילה אמת יש משמעות כלשהי. אוקיי? יש משמעות, שאני אומר את המילה אמת, זה יש לך תחושה מסוימת. עכשיו, האמת רוצה שתרצה אותה באמת. אתה מבין? אז אם אתה לא רוצה אותה באמת, אז היא אומרת לך, אתה לא ראוי, אתה רחוק. זאת אומרת, תראה, אני מאוד רוצה לדעת האמת, אבל... אתה לא באמת רוצה. אתה רוצה לדעת האמת? שב, תחפש. לא, מה שיהיה, יהיה. זה נשמע לך מפחיד, נכון? לא, זה לא מפחיד, זה חוסר אוני. אה? לא, אני לא מרגיש פחד, אני מרגיש חוסר אוני. מה זה אומר? עכשיו אתה גם מחליף לי מילים. זה בסוף אותו דבר, נו. אוקיי. לא, חוסר אוני כאילו... סלם. למה חוסר אוני? כל מיני לבטים. אתה לא בטוח שאתה רוצה את האמת. לא. איזה לבטים, איזה לבטים, דבר, איזה לבטים, מה? כל מיני לבטים, לבטים. לבטים, דוגמה ש... אולי, למשל, אני אלקט באיזה דמיון, באיזה שגעון... אבל אם אתה איש... רגע, יש לך... יש לך... יש לך... יש לך את ההתלבטות הזאת. מה, זה יגיע לאמת? רגע, יש לך את ההתלבטות הזאת? יש לך אותה. יש, כאילו. תעצור, תעצור, תעצור. אתה אומר, ואולי בסוף אני אשתגע, ואולי בסוף אני אחשוב כמו אליעד ואני מתחיל לחיות בשקר. תגיד. עכשיו, מאיזה מקום אתה שואל את זה? במקום של מי שמחפש את האמת, נכון? אתה אומר, אם לא היה אכפת לי מה האמת, אז מה אכפת לי לחיות בשקר? אבל אם אני מחפש את האמת, אז אני לא רוצה לחפש את האמת ובסוף להתעקע בשקר, נכון? כן. אבל אם אתה מחפש את האמת, אתה צריך לשאול את עצמך, אולי כבר עכשיו אתה חי בשקר. כאילו, מה אתה אומר? אולי אני בסוף ייחס באיזה דמיון? ומה עכשיו? אולי אתה כבר נאחז באיזה דמיון? אין דרגות, אין רמות. יכול להיות שיש. נגיד שיש. אז אולי עכשיו אתה בדרגה יותר גרועה של הדמיון? כאילו, אם אתה באמת מחפש את האמת, ואתה אומר, תראה, אני מפחד להגיע למצב שאני אשקר את עצמי, אז תשאל, אולי אני כבר משקר את עצמי. אני משקר את עצמי, אבל ברמה מסוימת.
איך אתה יודע באיזה רבה אתה משקר לעצמך? תמיד זה מה שאמרת, זה לא הגיוני. איך אתה יכול לדעת באיזה רבה אתה משקר לעצמך? אני פועל לפי הכלים שלי, כן. אין לי משהו אחר. אבל גם בסוף אתה פועל לפי הכלים שלך. בכל מקרה אתה פועל לפי הכלים שלי, יש שתי אפשרויות. יש אפשרות של אנוכי, יש אפשרויות אחרת. יכול להיות שאנחנו אפשרות אחרת, אני... עוד פעם, עוד פעם. אומר. בן אדם רוצה להגיע, הוא נמצא ביבשה. רוצה להגיע, האמת מעבר השני. לא, הוא חושב שיש אמת, והוא חושב שבעבר השני. אולי בעבר השני יש גם יבשה. נכון. אולי אתה כבר ביבשה של העבר השני. אולי בעבר השני, הוא רוצה להגיע ליבשה שלך? קרצה בזה. אוקיי, אז? אז זה חלק מהתסבוכות. אם בעבר השני פה נפל ליום וזהו. אוקיי, אז מה? מי יותר טוב? אולי הוא בכלל צריך לפעול ביד? אולי הוא בכלל צריך... אחד בגשר, אחד נעלות, נשאר איפה שהוא. אבל מי החליט? אולי בסוף הכי טוב זה ליפול בים. מי החליט לך? אולי בסוף למצוא את האמת זה ליפול בים. אולי זה התכלית. מה אתה יודע? אולי התכלית זה להישאר כמו שאני. אולי התכלית זה להישאר כמו שאני. יכול להיות. אני חושב שהתכלית... וגם יישאר כמו שאתה, וגם לא להיות כמו שאתה. נו, אז איך נדע? אז יש לבן אדם כלים. כן, איזה כלים? כן, זה השכל שלו. נכון. הרגשות שלו. נו, אז אתה מחפש עד שתמצא. המעשים שלו. אוקיי, אז... לא, אני אומר, נגיד, שכל ורגש מבחינתי. זה הכלים שלי. הכלים האלה, אני מנסה... טוב, נושא זה... אבל יש דרך.